הווידאו הראשון שלי במיינקראפט. היום אני אראה לכם איך להתחיל הרפתקה. בסדר, עכשיו אני אתחיל. עכשיו אני עומד לעשות על עולם שקוראים לו ה-Survival. קודם כל הגעתי לאיזשהו מקום. עכשיו אני הולך קצת בשביל לוודא אם יש פה עצים. קודם כל צריך למצוא עצים. זה ההתחלה. המשחק הוא שצריך כאילו להיות בטבע ולשחק. לא לשחק ממש, להסתדר, לא למות. יש גם ב-Creative Mode, שזה יצור, אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. עכשיו חתכתי. תראו, זה קצת מגניב כזה. אני צריך לעשות ככה, נכון זה? אתם לוקחים את זה ושמים כאן כדי לייצר התחלה, נכון? ככה עושים. וככה זה לייצר, בשביל לייצר דברים אחרים. אתם שמים את זה בקליק שמאל, לא ברייט קליק. מכניסים את זה ואתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים. תראו. נגיד עכשיו, בשביל לעשות זה מאוד חשוב בשביל לעשות נשקים. אני אראה לכם איך לעשות חרבות. קודם כל, חרב ככה, תמיד. אפשר לעשות את זה עם אבן, עם דיימון ועם עוד מלא. עכשיו אני אראה לכם עוד משהו חשוב במיינקראפט. הפיקקס. זה בשביל לחתוך באבנים. אם לא, אתם לא יכולים לחפור באבנים. עכשיו אני אעלה למעלה. אני ממליץ לכם אם אני אעלה להר הזאת, כי איפה שהתחלתי. ככה זה יהיה יותר לקל, כי אני כבר התחלתי על הר, ואז אני נולדתי על הר. איפה הר? יותר קל לי, כי לחזור לאיפה מקום, וחשבתי שהמקום הזה יהיה מושלם. אז אתם צריכים לחפור. אחר כך, בווידאו הבא שלי, אני אראה לכם מה הכלים הטובים בשביל המשחק הזה. עכשיו, בשביל לשים דברים, זה לחיצה שמאלית. איפה שהתחלנו. הנה, התחלנו פה באיזשהו מקום, ואז זה משחק כדי לייצר דברים, נגיד בית מפואר. אני אראה לכם דברים, אחר כך בווידאו הבאים שלי, אני אגיד לכם כל הדברים שצריך לוידאו, נגיד אני אומר לכם כל מה שזה. עכשיו אני אחפור כאן, כבר מנהרה מוכנה. אז אני אתחיל לחפור פה. עכשיו זה קצת קשה. יאללה, תרד. עכשיו אני לא רואה כלום, אז אני אצטרך לעלות. בשביל זה. בערך עכשיו יש לי בעיה. הלילה מתקרב, בלילה יש זומבים, שלדים, אנדרמנים. עכשיו אני על hard, זאת אומרת קשה במיוחד. אני אהפוך את זה לנורמל, כי הייתי במשחק אחר, לא יודע. אז תראו, עכשיו אני אייצר לי ללילה חרב מאבן, ככה יהיה יותר קל. בלילה אתם צריכים לסתור, ללילה הראשון לפחות, כי עכשיו מתחיל הזומבים. תראו, ירדת החשיכה, אני בצרורות. עכשיו, כי אני לא מצאתי ממקום, אני אחפור לאדמה עד שהבוקר יגיע. אחר כך
ובשביל לישון יש מיטות, אפשר מיטות. כדי שזה יעבור יותר מהר. עכשיו, אני צריך... בהתחלה אני אראה לכם פיספול בסוף. אחר כך אני אראה לכם, כי הלילה לא ממש יצא לי טוב, אני כבר מתחיל להיות רעב, אין לי שום דבר. אני אעבור את הלילה הזה בחשיכה? או שאני... ולא אמרתי לכם, יש קודים בשביל שזה יעבור לבוקר. רוצים שאני אראה לכם אותו, או שלא? אני מקווה שלא. הנה, בול מה שחיפשתי, זה פיגיז. אם אתם הורגים אותם, הם נותנים לכם סוג של בייקון. אני יהודי, באמיתי לא הייתי אוכל את זה, אבל זה משחק וירטואלי, אז אני חייב לאכול. אם לא אני אמות. תראו, כאן מצד שמאל האוכל, שם החיים, נגיד, אם אני קופץ בגבוה אני מאבד חיים, אם מכים בי אני מאבד חיים. עכשיו אני... תחזור פיגי! פיגי, תחזור! תחזור פיגי! פיגי! ייי! הרגתי את הפיגי הזה. יש פיגי ויש הרבה עוד דברים. עכשיו אני אלך לי קצת על החוף כדי למצוא לי בית חדש. לא, אני אשאר שמה. לא אשאר. תיקחו את זה, זה גם קצת מגניב. עכשיו, הלילה רדת החשיכה, אז זה קצת מפחיד בפעם הראשונה. אבל אני לא בפעם הראשונה, אני משחק בזה כבר 3 שנים, אבל אני מעלה רק עכשיו ליוטיוב, כי חשבתי להיות מוכן. הנה, מצאתי סוף סוף חבורת עזים, לא יודע. מה זה? הנה, עכשיו יצא לי כזה, וול. אתם יודעים מה זה וול? זה צמר. אתם צריכים להרוג 3 צאן, כבשה, סליחה. להרוג אותם, ואז אתם מקבלים וול. עכשיו אני מחפש עוד כבשה, בואי אליי. אבל כשאתם מתקדמים יותר, בשלב מסוים, מוקדם יותר, לא מוקדם, סליחה, יותר מאוחר, יהיה לכם, אם אתם תמצאו ברזל, אתם תוכלו לגזור ולא להרוג, וזה יהיה יותר טוב. כל פעם להרוג, ואז, אבל גם יותר טוב כי אתה מקבל XP. XP זה שאתה מייצר בשביל לחשף, נגיד, חרב וזה. עכשיו אני שם את המיטה. עכשיו אני שם את המיטה. מתחיל לישון. עכשיו אני כבר ביום השני. תראו, ביום הזה אני אקח מלא עצים, אחפור מלא עצים, ואקח אותם בשביל לעשות בית חדש. הנה אמא שלי מדברת חזק, אל תשמעו אותה, זה בסדר גמור, אל תדאגו, היא מדברת בצרפתית, גם אני קצת עולה חדש, אני לא מזכיר את זה מכם. יאללה, בסדר, סבבה. אתם מכירים את שודוניקול? אם אתם באים לפה משודוניקול, אני אחד החברים הכי טובים שלו, אחד החברים הכי טובים שלו, אנחנו באותו הכיתה. אתם לוקחים את זה בשביל להניח, ואתם עושים קונטרול בשביל להניח אחד, לא צריך כל פעם לפרוט. עכשיו לקחתי את זה, ואז אני אעשה אחד מאבן. למה אני הייתי כזה מטומטם? כי עשיתי את זה מעץ. יכלתי לעשות את זה מאבן. יאללה, בוא נתחיל. זה נגמר מהר, אבל זה חוצב עצים מהר. לחצוב עצים זה קל, אבל בסוף לבנות בית זה קשה. אתם אומרים שזה חלק קל מאוד. היום בפרק הזה אני אבנה בית. וזה, אני לא יודע כמה זמן זה נמשך לי, אבל אני אראה. אחר עוד דקה אני אצא מהמשחק לרגע. אני אחזור לכם עוד דקה. אתם רואים אותי. כמה זמן? 9 דקות. בסדר, 9 דקות. בסדר.
עכשיו אני אעלה, כי נגיד אם אתם מגיעים אתם יכולים לעלות, וזה יעזור לכם מאוד. ככה אתם לא תצטרכו כל פעם. הנה, אני חושב שזה האחרון. הנה, ולפעמים נופלים לכם תפוחים והכל. עכשיו כמה עצים יש לי? 12, זה יספיק. עכשיו אני אעלה. יצר לי בית. רוצים בית בתוך מנהרה, או בתוך סוג של מנהרה כזה, בתוך אבן או הר, או סתם בית. כמו שתרצו, אני אלמד אתכם שתיהם, שני שיטות. קודם כל, אתם צריכים הרבה ווד. קודם כל זה בית התחלתי. אתם קודם כל שמים לכם משהו למקום. שוברים את כל הרצפה שיש בצד. אתם עושים משהו להגן עליכם. אני אראה לכם גם קודים. כמו לנקות את האווירה, שזה נגיד אם יורד גשם אתם יכולים להפוך את זה לשמש. אם יש שמש אני חושב שאתם יכולים לעשות גשם, אבל בסדר, זה יותר לגשם להחליף ליופי. עכשיו אני בונה לעצמי את בית, תעלה של הבית. אני ממליץ לכם על 2, כי אם לא, הזומבים לא יכולים להיכנס בלילה. מעכשיו שאני מסיים את הבית, אני אוכל להפוך ללא פיספול, זאת אומרת שעכשיו יהיו זומבים אליי, שזה יותר קשה, כבר שלב יותר קשה. נגמר לי הווד אני חושב, לא הספיק הווד, אבל בסדר. קודם כל, המשחק הזה כיף באמת, אני מומכר לזה. יש מודים שאני לא יכול, כי אני פרוץ, אם לא ראיתם. אני פרוץ, אני עומד לקנות לי, שיגנה לי, יהיה לי סקין מעצמי, וגם תחילה משל עצמי. התחלה, זה, אני אעשה וידאו עם סרבר, אולי עם שדוניקול. אם שדוניקול עושה לי לייק, בואו. אני ממליץ גם על שדוניקול. שדוניקול הוא מדבר על משחקי וידאו יותר כמו מיינקראפט, אבל הוא גם עושה הסורווייבל והכל, שזה משהו טוב. הוא יעבוד יותר בקריאיטיב מוד, הוא יראה לכם מודים, אבל אני יותר אראה לכם איך לחיות בסורווייבל, כי זה יותר מעניין. נגמר לי הווד. אני עכשיו אלך לקחת ווד. כמה שכבות? 1, 2, 3, 4. עשיתי בית ענק, ואני מצטער על זה. לקחתי אותם לווד. עכשיו אני אחתוך עוד ווד. אבל אם אתם שונאים שאני אומר עכשיו, תארו לי בהערות. זה הווידאו הראשון שלי, אז זה קצת קשה. אם אני מדבר יותר מדי, זה הווידאו הראשון, אז אני צריך קצת לדבר עליי. אני אוציא וידאו כל שבוע-שבועיים. אני חושב שהווידאו הבא אולי מחר, או מקסימום עד יום שני, כי אני יוצא לחופשה קטנה באילת. אז לא תוכלו לראות אותי, כי אין שם וי-פיי. אבל אם אתם אוהבים, שימו לייק, שאני אחזור. אני רוצה שיהיה לי מלא לייקים. זה ישמח אותי מאוד. יאללה. אופה, עכשיו תראו, זה כבר בית ראשוני. זה בית קטן ללילה. לילה אתם יכולים להסתדר עד שיהיה לכם הרבה דברים, ברזל זה. אחר כך אתם תוכלו לייצר לכם בית ענק. אני אראה לכם עכשיו איך לעשות סוג בית אחר, זה כבר סוג בית אחד. זה סוג בית לילי, אני קורא לזה. אני אראה לכם. בסדר. אז עכשיו, זהו, זה כבר סגנון אחד. אחר כך תשימו בלילה כדי להסתיר כאן, או תיכנסו, תנשנו, ואז
הכל יעבור לכם בכיף, סבבה. עכשיו אני אראה לכם עוד סוג של בית, נכון? אני קורא לזה בית הר, שזה בית בתוך הר, כמו שהבנתם, זה המילה. אז אתם בהתחלה חופרים, זה רק ללילה 1, 2. עד שאתם מסתדרים, כאילו, כמו כל האחרים. אתם חופרים כמה ריבועים, אני אומר לכם, אם אתם רוצים גדול, בסוף זה יהיה בית הגדול שלכם. אני פעם עשיתי משהו כזה, אני לא יכולה להראות לכם, אבל אני כן אראה לכם, בסוף הפרק. אני אקרא לפרק הזה טוטוריאל, הפרק הזה נקרא טוטוריאל, כי אני אראה לכם איך להיות זה. עכשיו לשים את כל מה שאתם רוצים פה, מיטה נגיד וכל וכולי. עכשיו יראה לכם בית. עכשיו אני אצא מהסורווייבל. אני אראה לכם את הבית. לא יצא לי טוב. עכשיו אני אראה לכם. איפה וורלד. הנה. עוד בסורווייבל אני. תראו את הבית שלי. זאת הבית. התחלתי ממערה קטנה. תראו. אוקיי, בעוד 10 דקות הווידאו תפסיק. זהו, זה הטוטוריאל הראשון. עכשיו אני אלמד אתכם את היסודות. עכשיו אני אעבור ל-Game Mode 1, אתם יודעים. אני אראה לכם צ'יטים. Game Mode זה מחובר 1. Game Mode 1 זה כאילו אתה יכול לעשות הכל. 0 זה לחזור על נגיד survival, ואני חושב 2 זה בשביל ארטקוק, כאילו שאתה יכול למות. לא, זה רגיל, זה survival. בסדר, סלאש זה. עכשיו תראו, בגיים מוד 1 אתם יכולים לעוף, או קריאטיב, אתם יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים. עכשיו אני אראה לכם מיירן, איזה כאילו ברזל והכל, איך נראה. קודם כל אני אחפש אותם. הנה, זה היסודות, כלומר, אני אראה לכם את היסודות. כל זה השגתי. זה. יש דברים שמאוד קשה למצוא. כמו זה. וזה. זה הכי נדיר בעולם. אני אף פעם לא מצאתי אחד, אבל זה רק בזה. עכשיו אני אראה לכם. הנה, זה אמרוד. זה יכול לשמש קצת. זה אי אפשר לעשות כלום. אפשר רק לסחור עם וילג'רים. זה זהב. הצהוב זה זהב. זה ברזל. זה קורל. אני קורא לזה, זה פחם. זה לפיס, זה משהו יוצא כחול, וזה דיימון. רגע, ביי, אני מראה לכם רק את הרדסטון ואני מפסיק. הנה זה רדסטון, אתם יכולים לעשות מזה הרבה דברים, נגיד מלכודות. להתראות לפרק הבא. ממש, הרבה בדיוק. Ça me dérange, je m'en fous. ביי, תודה.